אתה מגיע לצומת גיבורים? כן, כן, בואי תעלי. יסמין, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. אני יודעת. אולי תסתובבי בקיבוץ, תחפשי לך חברים חדשים? אתה מהקיבוץ? כן, אני גר פה. כיף פה? כן, כיף פה. בואי אני אעשה לך סיבוב. טוב, בוא. אני רואה שהבאת איתך קיט בגדול. מה, הבאת את כל הבית איתך? וואו, מה זה המקום הזה? מה זה הנעליים האלה? זה כמו שיש לאבא שלי. אבל הם נעליים ממש מוזרות. כן, אבל זה מה שנועלים בצבא. מה, אבא שלך בצבא? מה הוא עושה שם? אבא איש חשוב, הוא כל הזמן בצבא. רגע, אז אמא שלך שומרת עלייך? לא, אמא לא גרה איתנו בבית. אז איפה היא גרה? אמא גרה רחוק רחוק. גם לי יש בן בצבא, הוא נמצא כרגע בגולני, הם עושים קו בעזה, ואנחנו, מה זה מודאגים? את יודעת מה שהוא סיפר לי, שמרגע שהם עשו... תראי אותה שמסתובבת עם תום שם. נו, מה איתה? אמא שלה עזבה אותה שהייתה ילדה קטנה. היא בכלל לא רצה לגדל אותה. עכשיו היא גרה כאן לבד עם אבא שלה. וואי, איזה אדם מסכנה. נראה לי שיש פער על תום. ג'אס. קומי מה, יש לך יום הולדת. מה את ישנה? כן, בטח מתנה. יואו, מה הבאת לי? איזה יפה זה. תודה. אבא שלך בא היום? כן, הוא אמור להגיע עוד מעט. אבא שלך היה אדם דגול, חייל, לוחם. הוא מת תוך כדי הגנה על כולנו, עלייך. תהי גאה בו. באמת גיבור. גיבורים לא מתים. טוב, תעזוב אותי, אני רוצה להיות לבד עם אבא שלי. מה שתרצה. עבר כבר חודש. כן. איך את מרגישה? אני לא רוצה לדבר על זה. זה החבר הכי טוב שלך אבל. אתה יודע מה, אני אגיד לך איך אני מרגישה. אני לא רוצה להתגייס, תראה מה הצבא עשה לאבא שלי. זה לא נכון מה שאת אומרת על הצבא. צבא הורג אנשים. טעות, אבל זה עלה בחיים של אבא שלי. אני מבין שאת לבד, ואני מבטיח שאני אשמור עלייך. אבל הצבא חשוב.
הוא שומר על המדינה, עלייך ועל כולם. אבא שלך לא מת לחינם. הוא מת למען המולדת. אוף, אתה לא מבין כלום. אף אחד לא צריך למות בשבילנו, זו חשיבה מעוותת. מי אמר שחייבים לעשות צבא? מי אמר שחייבים למות למען המולדת? מי אמר? כולם אומרים, באיזה סרט את חיה? אנחנו מוקפים אויבים, ואם ברגע האמת תקראו לי, אז אני מוכן למות למען המדינה שלי. טוב, עוד מעט ניכנס לפה איש קבע שיסביר לכם עד כמה חשוב שיהיה לכם שירות משמעותי בצבא. כי יש הרבה מאוד ילדים ואנשים בכלל שלא מתגייסים ו... אתה צודק אמורי, כל מי שלא מתגייס הומו. טוב, לא הייתי משתמש במילה הזאת, אבל גיוס לצבא זה חשוב, וחשוב שכולם, אבל כולם, בלי יוצא מן הכלל, יתגייסו לצבא. כי בזמן מלחמה אתם תהיו אלה שיובילו את המדינה הזאת לניצחון. המורה, לא כולם חייבים להתגייס. יסמין, המקרה של אבא שלך היה מקרה מיוחד. אבא שלי הוא לא החייל היחיד שמת בצה"ל, הוא לא יוצא דופן, בגלל זה אסור להתגייס, כי כולם מתים בסוף. רינת, תקשיבי, אני הגעתי להחלטה, אנחנו נעביר אותה לאמא שלה. היא לא יכולה להישאר פה. לצערי, את יודעת, היא תפגע במוטיבציה של כל הדור הצעיר, אז חייבים. תשמעי, גם ככה לא הייתה שייכת לפה אף פעם. טוב, ביי. תקשיבי, אני מצטער. יכולה לחשוב מה שאת רוצה. יש לך את הדעות שלך אני מבין מאיפה קיבלת אותן. אני מבינה אותך, אבל אתה צריך להבין גם אותי. אני משתדל, למרות שהדעות שלנו שונות. טוב, תומי, תקשיב רגע. הייתה החלטה בקיבוץ, ג'אסי, שקבעתי לסיירת מטכ"ל. מה שחייתם כל כך הרבה זמן, אני לא מאמין. יואו, איזה יופי. כל כך שמח. אני שמחה בשבילך, באמת שאני גאה בך. אז מה רצית לספר לי? נפגשים מחר, כן? כן, בטח.
עכשיו ליבי נשבר. להתעורר לעוד בוקר חדש עם תקווה, מנסה לחפש ולא מוצא אהבה, אוסף עטת אל חתיכות